ככה, אני בתוכנת וורד קיבלתי דף לבן חלק, בסדר? בלי לדעת שום דבר, אני מתחילה להקליד טבלה. עכשיו אני רוצה להוסיף את הטבלה, בסדר? הוספת טבלה, אני עוברת מלשונית בית ללשונית הוספה, אוקיי? בלשונית הוספה יש לי כאן אפשרות להוסיף טבלה. קליק אחד על טבלה, ויש לי למטה הוספת טבלה. כשאני מקישה להוספת טבלה, נפתח לי חלון קטנצ'יק, הוא שואל אותי כמה על כמה. כמה עמודות עומד? כמה שורות? כמה על כמה? 2 על? 8. 2 על 8. אני יכולה לרדת עם החץ הקטן לבקש 2? לא, צריכה טקסט, צריכה את שם האמן ותאריך. אוקיי. אוקיי. למטה אני יכולה לסמן את ה-2 ולמחוק. ולהקיש 9, כדי לא לעלות 7 פעמים עם החץ. בסדר? לסיום, אישור. קיבלתי טבלה. כדי להרחיב את הטבלה, מהמרובע הקטן בצד שמאל למטה, קליק והרחבה. בפנים אני מקלידה את שם האומן, תאריך לידה, אני עוברת בין השורות והעמודות עם החיצים שיש לי במקלדת. יש? כרגע אני רוצה רק שתוסיפו טבלה. הוספה, בית. הוספה וטבלה.